אבא נפטר בשנת 1989, יום אחרי הפסח. חודשיים אחרי מותו הגיע טלפון מירושלים. גברת צעירה שדיברה אנגלית רצוצה במבטא פולני כבד ביקשה לדבר עם אבא. מאוחר מדי, אמרה אמא. אבל הפולניה התעקשה. היא עיתונאית מפולין ונמצאת בביקור בישראל. נמצא אצלה כתב היד שלו, חלק מיומן שכתב בזמן מלחמת העולם השנייה. היא יודעת ששנים רבות ניסה להשיג את כתב היד הזה. הם מבקשים רשות לפרסם חלקים מן היומן. החלטתי להוציא את כתב היד מפולין, והיא מה? הגעתי לוורשה, לבדי, בלילה. היה קר וירד גשם. הכל נראה אפור ומדכא. הייתה תחושה משונה של מקום מוכר מאוד, כמעט משפחתי. לצד זרות גדולה ומועקה, כאילו חזרתי למחוזות ילדות. הגעתי לבית הקברות הגדול של העם היהודי. כתב היד של אבא המתין לי על שולחן עץ צר וארוך, בשני תיקי קרטון חומים קשורים בשרוך. נדהמתי. לא תיארתי לעצמי שיהיה כל כך הרבה. אבא כתב בעיפרון בכתב יד צפוף, אבל ברור ונמרץ, במחברות של בית ספר. כל עמוד היה מלא מקצה עד קצה, מלמעלה עד למטה, ללא שוליים, אפילו על כריכות המחברות. יום שישי, 1 בספטמבר 1939, החל הסוף של חיי האמיתי. מראות נוראים דרך הריץ בין הקרשים.
ילדים עם ראשים מרוסקים, גופות נשים וגברים שוטטי דם. טבח! מה עם הילד? חייבים לרוץ אל הילד. מאוחר מדי. לא, זה לא יכול להיות. יכול להיות שאף אחד לא הסתיר את הילד? בכל העיר לא נמצא אפילו אדם אחד שהיה מוכן להגן על הילד שלי? תמיד עזרתי להם, ילדתי את הילדים שלהם, הצלתי חיי חולים ורבים, ולא נמצא אדם אחד שיציל את הילד הבריא שלי? הולכים לבית הקברות בנתיב המוות של הנרצחים. תמונות, ניירות, קעות שיער, חלקי לבוש, שלוליות דם, קופסאות ריקות של קליעים, שלושה בורות ענקיים, ליד כל בור נשאר הקרש המוכתם בדם, הרימה של גופות. באיזה בור קבור? איזה בור קבורים בני משפחתי? נקמה. רכשתי מעיקר אוקראיני אקדח שטייר אוסטרי עם 100 כדורים. מאותו רגע לא זזתי ללא אקדח. אותי לא התפסו בקלות.